חליפתכם, זה כפרתכם, זה תמורתכם. זה חליפתכם, זה כפרתכם, זה תמורתכם. זה המעות, נתנו לצדקה, ואתם תיכנסו לחיים טובים, ארוכים ושלום, אמן, כן יהי רצון. אמן. כל דבר יש, אפשרי הכל. זה חליפתך, זה כפרתך, זה תמורתך. חליפתך, זה כפרתך, זה תמורתך. זה המעות. יינתנו הצדקה ואת תיכנסי לחיים ארוכים טובים ושלום, אמן, כן יהי רצון. אמן. עד 120, עד 100. בינתיים אנחנו נראה תמונה. שיהיה בריאה, גם כל שעה. בואי מלכה. שבי, סבתא. סבתא. צריך להיות סבתא? אחרון, אחרון, אחרון. נו, חשבת שתגיעי לראש השנה, הנה את רואה, הגעת. תודה לאל, ברוך השם, נתנו שלנו משקרים. מאוד מאוד. בסדר? כן. זה חליפתך, זה כפרתך, זה תמורתך. זה חליפתך, זה כפרתך, זה תמורתך. זה חליפתך, זה כפרתך, זה תמורתך. זה המעות, יינתנו לצדקה ואת תיכנסי לחיים ארוכים טובים ושלום, אמן, כן יהי רצון. תזכי למצוות ולבריאות ולאריכות ימים, אמן כן יהי רצון. יאללה להרביץ. ציינת את זה? הוא ראה איתך את החשבון, עכשיו אחרי שהוא עושה לך כפרות את גומרת איתו חשבון, תגידי. הוא מרביצה לי. עכשיו צלמי אותו. זה מחבא. זהו, זה לך? כן. זה חליפתך, זה כפרתך, יאללה. בחיי, אתה תגיד בעניין הזה. אין דבר, זה נגמר אחרת. תעמדי מאחוריו. רקע. אבל אני אסתובב לה תדבר. אחר כך. נעשה עוד דוגמה. כן. בסדר? כן. זה חליפתי, זה כפרתי, זה תמורתי. זה חליפתי, זה כפרתי, זה תמורתי. זה חליפתי, זה כפרתי, זה תמורתי. זה המעות, יינתנו לצדקה ואני אכנס לחיים ארוכים טובים בשלום. אמן, כן יהי רצון. אמן. חתימה טובה, בריאות. זה כפרתך, זה חליפתך. ואתה תיכנס לחיים טובים, אמן. תודה רבה. רבע.